ולקראת יום העצמאות, הנה אפליקציה שלא תשמעו עליה במדורי הגאדג'טים. אי iNakba היא אפליקציה סלולרית תלת-לשונית חדשה, המבוססת על גוגל מאפס. האפליקציה מאפשרת למשתמשים בה לאתר את היישובים הפלסטינים שנהרסו בנכבה מאז 1948, ללמוד על אודותיהם ואף לצפות בתמונות וקטעי וידאו. האפליקציה מאפשרת העלאת עדויות ותמונות מהיישובים הרוסים. <אח> אירוע ההשקה יתקיים <אח> בערב יום העצמאות הישראלי, <אח> יום שני, חמישי <אח> במאי, בשעה שמונה בערב, <אח> במשרדי <אח> עמותת זוכרות. <אח> בין הדוברים באירוע פרופסור אילן פפה, פרופסור אורן יפתחאל, פרופסור יוסף ג'בארין, פרופסור סלמן אבוסיטה ואורי זכהיים. האפליקציה תהיה זמינה באפסטור לאחר ההשקה.